דן, אתה יודע מה עם שר שלום? תשמעו, אין לי מושג, אחי. אין לי מושג מה קורה איתו. אתם רוצים אולי... אחי, אולי אפילו נתקשר לשר שלום? אתם רוצים להתקשר אליו? תתקשר אליו, כן? יאללה, אחי, בוא נתקשר לשר שלום. בוא נתקשר, אני שואל מה איתו. לא נכון. סייקניק! מה איתך? מה קורה אחי? התגעגעתי. תגיד לי, אפשר לשאול אותך למה אתה לא ביוטיוב? וואלק פה אני פה בבית מדרש, לומד 5 שנים כבר אחי, ברצף. אילודי היה יודע מה זו השמחה, אילודי היה יודע מה זו השמחה. אחי, כולם מתגעגעים אליך, אתה לא רוצה לחזור? וואלה, האמת היא שאני גם מתגעגע בטירוף אחי, כל יום שעובר פה אני רק חושב עליכם עוד יותר ועוד יותר. אבל שמע, אני מתלבט מתי זמן טוב לחזור. תקשיב, אני אעשה לך עכשיו סרטון היילייט שלך מפעם. אם אתה לא חוזר אחרי שאתה רואה את זה, מה שאתה רוצה. וואלה אחי, יאללה, אני צופה וחוזר אליך. אבל אתה חוזר, כן? חוזר, מבטיח. סבבה. Thing that she cling cling and she's bossy but she threw it oh you hella saucy did you stew it wonder what it cost me I threw some shoes in ice be on my body שר שלום? שר שלום. שר שלום? רונן, תגיד המשפט הבא בלי לבלבל, אני מאתגר אותך, אתה מוכן? אנחנו לא מהממהרים, אנחנו מהממהרות. אנחנו לא מהממהרים, אנחנו מהמהרות. תגיד את זה שוב. להגיד את זה מהר זה כמעט בלתי אפשרי. מה קרה פה רגע? רגע, אני רק יכול לשאול אותך שאלה אחרונה? קאטי כשהיה בן 15, 16, 17 עושה פריסטייל בשפרינטסטייל כדי לעבוד עם אומנים. What the fuck? What the hell? שר שלום נכנס עם סוס. בוא'נה, אני טוב, אביאל, איך אתה כזה טוב? שר שלום, הג'ינג'י. יצא לי לעשות כמה סרטונים איתו, אדם מאוד מאוד מצחיק, מאוד גברי לדעתי. שר שלום, טוב מאוד, יוטיובר גברי ממש, אני אוהב אותו. שר שלום, היוטיובר הכי גבר בארץ, הכי איכותי שיש כרגע ביוטיוב. שר שלום? באמת שיצא לי לדבר איתו הרבה בזמן האחרון. ממש באדם טוב, ממש אחלה גבר. שר שלום? מה איתך אחי? אוהב אותך. שר שלום. ג'ינג'י החבוד שלנו ביוטיוב. שר שלום יוטיובר תעשו סאב לשר סו פעמון חייב אני רוצה שתעקבו אחרי שר שלום. אני אומר לך, הילדים של היום לא הילדים של הלילה. לא, איזה סרטון, גמרת אותי סייקניק, איזה צחוקים. אני באמת עומד לחזור? חייב לבדוק שאני לא חלוד. שר שלום, הג'ינג'י. טוב, נראה שהשרירים עדיין עובדים, אני בטוח שיש לכם מלא שאלות, ויש רק בן אדם אחד שיכול לראיין אותי כמו שצריך. שר שלום! אח שלי! תודה רבה שאתה פה אחי. תודה רבה שאתה הגעת. איפה היית כל השנים האלה? אז ככה, אני יודע שזו שאלה גדולה. במשפט אחד, יצאתי למסע חיפוש עצמי. אוקיי. בשני משפטים, עשיתי צחוק עם אש. בשלושה משפטים, צילמתי הכל בשביל לתת תוכן מטורף לכל הצופים שלי במשך 5 שנים. אוקיי, אתה רוצה להרחיב טיפה? כן, אני ארחיב הכל בשידור בכורה שאני עומד לעשות, כולם להגיע. תשמע, אני אגיד לך את האמת, 5 שנים אבל זה הרבה מאוד זמן. אולי אתה כבר לא רלוונטי, כאילו, זוכרים אותך אולי בתור הג'ינג'י הזה. אני אגיד לך את האמת, אם הייתי יוטיובר של טרנדים, אני מסכים. אבל וואלה, בניתי פה קהילה קטלנית, שעד היום אני מקבל מהם הודעות איפה אתה, למה אתה לא חוזר. בגלל זה אני מצפה לחזור ולתת בראש עם כל הקהילה שחיכתה לנו. עכשיו שאלה אחרונה, שר. הייתה תחושה שלי כצופה שכאילו נשטף לך המוח, היה סרטון גאולה שהוצאת, ריקי מתה. וואו, האמת, אחת התקופות הכי קשות בחיים שלי, ואת כל זה אני עומד לספר לכם בלייב בכורה. אני מחכה לראות את זה, אחי. אח שלי אהוב, נתראה בלייב. נתראה בלייב. חזרנו.
מה קורה ג'ינג'ים? איזה כיף, חזרנו לערוץ, שר שלום חזר אחרי 5 שנים שלא הייתי פה, ובעזרת השם עכשיו אנחנו עומדים לתת בראש, אני יודע שכולכם התגעגעתם ויש לכם ארגזים של שאלות, אני עומד לענות על הכל בלייב בכורה, שאני עומד לעשות עוד שבוע, תסתכלו למטה בתגובות, תכתבו לי מה הדבר שהכי אהבתם בסרטון, תנו לייק, ותשתפו לכל החברים שלכם בכיתה של שר שלום חזר, בינינו, משהו ענק קורה כאן, אוהב אתכם.